מה תבחרו לארוחה? אך בראש של המסעד תגידו הופיקס, כמו משהו מחוברת של קומיקס. לא מרוול, רגיסים, הרבה פחות ביסים, מדביר מחרסמים שמאוסים כמו מיקי. לא סטואר ליטל, הרבה יותר ליטל, קומיקאים צבי שיסל, או אסקימו סקילטלס, קבור באדמה כמו ראפרים מתים, עם כמות סקיל שראפרים מתים נעשים כמו עכברים עם גבינה. תיזהר מהמלכודת, חתולים בגינה, אני מביא את הבינה ממגדל השן. יכול להיות סינור אבל לא מיישן, רק רושם חרוזים, הורג יבולים, לא לועס עשבים מול קהל של שתולים. אך בראש, אך בטוף, עם פרופסור פוף, רואה פיצוץ אטומי, לא רואה את הסוף. אך בראש של המשחק תגידו אופיס, ואם אפשר יותר חזק תגידו אופיס, ועוד הפעם בבקשה אפשרת אופיס, ווואלה וואלה זה נפלא, זה כמו אופיס. יוצאים מהחורים, פרצופים מכוערים, קחו אך בראשים, לא כלוב של עכברים מפורסמים. לא נועדו להיזכר, אבל מחרסמים הם נועדו להישאר. תקוע במבוך, יש לוח איזה ברוך, אני יורק על הקהל יותר מיוני בלוך. ססה כמו מנטרה, לא נורא, מימנתי כבר לקלינאי תקשורת סירה. לא מצפה שתחשבו ש-JBL, שהוא משמיע לכם שיר ב-JBL, אבל שומר על הגבינה, כן על הבייבי בל. אנקל ג'וי של המשחק, היי מישל, ג'ון קליז בחנות שיז עם המד סטיז. המופע חימום שלי הוא פשוט שקט פליז, מרוויח בקושי בשביל כוס בקופיקס, אבל עולה וכולם אומרים אופיקס. אך בראש של המשחק תגידו אופיקס, ואם אפשר יותר חזק תגידו אופיקס, ועוד הפעם בבקשה אפשרת אופיקס, ווואלה וואלה זה נפלא, זה כמו אופיקס. אך בראש של המשחק תגידו אופיקס, רוצים דיבה יותר חזק תגידו אופיקס, אך בראש של המשחק תגידו אופיקס, אתם רוצים יותר חזק תגידו אופיקס. אופיקס שנועד